אהלן, אני גל כץ, במושב גאליה, בן 22. המסיבה הזאת זה אחת מהרבה מסיבות שאני הולך כבר כמה שנים. אני ועוד חבר, באנו ברכב, ועוד זוג חברים שקבענו איתם שם. עדן בן רובי ואריאל ביטון, זכרונם לברכה. נכנסנו למסיבה, הגענו באזור 4 לפנות בוקר, ותוך כדי אני קולט כמה אנשים מאחוריי מסתובבים, וראיתי כמה עירותים. ואז באמת אחרי 15 שניות נעצרה המוזיקה, ותוך כדי אנחנו מסתכלים על ה... מסתכלים למעלה. עכשיו, מכיוון שהיינו ממש קרובים לעוטף, אז גם מה שלא נחת עלינו, לידינו, ממש עבר לנו מעל הראש. ואז פתאום אחרי זה לא יודע כמה זמן, 10 דקות, רבע שעה שאנחנו יושבים, מגיעים איזה 3-4 אנשים מהצד, והתחילו להגיד כולם ללכת מפה, כולם להתרחק, יש אזעקה לחדירה, על חדירת מחבלים. אז לקחנו את הדברים שלנו, התחלנו להתקדם לכיוון היציאה. ותוך כדי, כמובן, הפאניקה מתגברת ועוד צרחות, ואתה שומע אחד שאומר שירו בחברה שלו, ואתה לא יודע למי להאמין, ממש נהיה אווירה של כאוס. פתאום אני רואה שהקבוצה שלי בוואטסאפ של החברים, עכשיו 7-8 בבוקר, כן, הם אמורים לישון. אני נכנס, אני רואה שהם שלחו איזשהו סרטון אחד שהפך אותי, שאני רואה את הסרטון שבסדרות, שרואים את המחבלים, ממש איזה 5-6 חמאסניקים, בתוך רכב שאני מאמין שכל אזרח בישראל ראה את זה. ובשנייה הזאת הבנתי שקורה פה משהו שבחיים לא קרה. זה לא שאני רואה את זה ואני בבית, אני רואה את זה ואני בלב האירוע, ואני מתחיל לשמוע גם יריות של קלצ'ניקוב מרחוק. יריות של אוטומט, זה לא יריות של צבא. אז טוב, המשכנו. תוך כדי זה, היריות מתחילות להתקרב ולהתקרב ולהתקרב. אז אני וחבר שלי עזבנו את הרכב, עזבנו אותו כמו שהוא, השארנו אותו מונה, ואנחנו התחלנו לרוץ, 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 כמו מטורפים, לרוץ על החיים שלנו. אז אני רואה אנשים ממשיכים לרוץ, ממשיכים, ממשיכים, ממשיכים לרוץ. מתוך פחד פשוט רצו באמוק ולא ידעו לאן ולא ידעו כלום, פשוט עבדו. ואני וחבר שלי, ואני אומר לו, שומע, ניכנס פה לאיזה מטע, פשוט נעלם מהעולם לכמה שעות. אז הלכנו לשם, לתוך המטע, נכנסנו, נשכבנו שם פשוט שעות, וזה מה שהציל אותנו בגדול. איזה פשוט 5-6 שעות שכבנו שם במטע, בקושי אחד עם השני דיברנו, מחשבות רצות, ואתה לא יודע מה יקרה, אתה לא יודע אם עוד שנייה יבוא לך מישהו, יכוון לך נשק לפה, או שפתאום ייפול איזה RPG לידך, מישהו יראה לך RPG, או ש... אתה לא יודע מה יהיה. אז תוך כדי טיפלתי עם אנשים. אנשים וידאו שאנחנו בסדר, ותוך כדי אני רואה גם סרטונים. אני רואה חיילים נחטפים, ואני רואה חיילים שחוטים בחדרים שלהם, וזקנות, ועל האיסטור, מה שאני רואה בטלגרם. ואני מבין תוך כדי את גודל האירוע. אני מבין תוך כדי שאני באמצע דף של היסטוריה, כאילו. זהו, ואז היינו מרחוק שני רכבי דוד, שני רכבי סיור. קרבנו אליהם, ואז שעלינו גם על הטנדר, הבנו בעצם שכמה בזול יצאנו גם. היו לי שניים, השני חברים האלה, בהתחלה, עוד לפני שהתפנינו, שהיינו עוד באזור של החנייה. אז סתם אמרתי, נערים להם שיחה, כאילו, נראה איפה הם. אז התקשרתי לעדן, לבחורה, הם היו בני זוג. שאלתי, מה איתך? וזה, איפה אתם? כאילו, מה? כי בהתחלה עוד לא נלחצתי אפילו. והם נכנסו למיגונית. אז היא אמרה לי, כן, נסענו קצת, נכנסנו ברכב, יצאנו משם, ואנחנו בתוך מיגונית. ואני בתוך הראש שלי אומר, וואלה, איזה כיף להם. הלוואי הייתי שם איתם, כאילו. שני החברים היו שם במיגונית, ושניהם לא יצאו מזה בחיים. קמתי בבוקר. אמרתי, בוא נה, אני חי, כאילו. לצודד בדבר כזה, בכאלו פעולות, שיכנסו, שיראו תמונות, שיראו איך הם משאירים גופות, איך הם, מה הם עשו לחיילים שלנו, מה הם עשו לתינוקות, מה הם עשו לנשים שלנו. כי אנחנו הישראלים, כל אדם שלנו שהולך, אפילו אם זה אדם אחד, זה משפיע על כל המדינה באיזושהי צורה כזאת או אחרת. יהודים יש סך הכל 15 מיליון, שנלחמים על פיסת אדמה מאוד מאוד קטנה. לא רוצים יותר, לא רוצים לכבוש, לא רוצים שום דבר, רוצים לחיות את החיים שלנו.